הייעוד העיקרי של הלוויין ושל כל סדק הלוויינים שלנו הוא להביא מודיעין עדכני, זריז ומהיר בשביל לתת התראה מדויקת של כל איום ואיום שמאיים על מדינת ישראל הן באזורים הקרובים והן באזורים הרחוקים. משימת השיגור הושלמה בהצלחה יתרה, הלוויין הוכנס למסלולו וכעת חג סביב כדור הארץ ואף שידר אותות תקינות לתחנת הקרקע שבתעשייה האווירית. כעת מהנדסי התעשייה האווירית ומשרד הביטחון נכנסים לתהליך של בדיקות בתוך המסלול כדי לוודא את תקינותו, שבסיומן של הבדיקות האלה הלוויין יימסר לשימוש מבצעי במערכת הביטחון.